המסחר בשוק הנגזרים בבורסה בתל אביב הוא מאוד אקטיבי. שוק הנגזרים זה אופציות מעוף, אופציות על שער הדולר, והמסחר על אופציות המעוף על מדד תל אביב 35 הוא מסחר מאוד אקטיבי יחסית לנכס הבסיס. כאן אנחנו רואים את המסחר באופציות פוט ובאופציות קול על מדד תל אביב 35, שהפקיעה היא שבועית, יום חמישי 13 לשביעי. כלומר, כל שבוע יש פקיעה של אופציות, וזה מרכז מחזורי מסחר יחסית מאוד גבוהים. כשהמדד עולה, אז יש נטייה לאופציות הפוט לרדת ולאופציות הקול לעלות. זה גורם אחד. גורם שני זה הזמן. כשקרובים לפקיעה, אז הערך של האופציות הולך ומתכווץ. אנחנו רואים כאן איך הירידות חדות מאוד של האופציות הרחוקות בכסף. למשל, אופציית פוט 1410 שבועית, שהייתה בבוקר 13 שקלים, יורדת ב-69% ל-4 שקלים, כיוון שהמדד עולה. כשהמדד עולה, מחיר האופציות פוט יורד, ומחיר אופציות קול עולה, אבל האופציות שבכסף, כי האופציות שמחוץ לכסף, המחיר שלהם גם יורד. אז אנחנו רואים כאן, למרות שיש עלייה מתונה של המדד, אופציות הקול יורדות, כיוון שבהגדרה הן מוגדרות כמחוץ לכסף. זה אופציה שבועית. בואו נראה מה קורה באופציות החודשיות. באופציות החודשיות שפוקעות ב-27 ליולי, אז כאן המחירים עדיין שומרים על עצמם. אנחנו רואים שאפילו האופציות הרחוקות בקולים עולות, עדיין לא נשחקות, כיוון שיש זמן פקיעה של עוד כשבועיים עד 27 לשביעי, ולכן הערך של הזמן הוא לא בא לידי ביטוי כמו באופציות שבועיות. אנחנו רואים כאן את מחירי אופציות הפוט. למשל, פוט 1450 ליולי, שהיה 1776 שקלים, עכשיו הוא נסחר ב-1700 שקלים, ירידה של 76 שקלים. כנגד זה, אופציית קול 1450, שנסחרה ב-380 שקלים, היא שווה בעסקה האחרונה ב-390 שקלים, והקונה והמוכר עומדים בטווח של בין 390 ל-410 שקלים. אופציות המעוף זה אופציות מורכבות מאוד, עם הרבה סיכונים, עם הרבה ידע מקצועי. יש פה ומי שרוצה להתעסק עם השוק הזה, הוא צריך להכיר אותו בצורה מעמיקה מאוד מאוד. נתונים מסוים שאני יכול להראות זה אופציות על הדולר. הנה עכשיו עברתי לאופציות על הדולר לחודש יולי 2017. למשל, אנחנו רואים אופציית קול או אופציית פוט לשער דולר של 3.55, כאשר הדולר, הנטייה של אופציות הקול לרדת והנטייה של אופציות הקול, הפוט, ל-35, אבל המסחר שם הוא דליל. אם נסתכל למשל על מסחר טפחות, אנחנו רואים שאין פה למעשה שום מסחר במניה הזאת בשוק האופציות, וזה מאפיין את כל המניות שנסחרות במדד תל אביב 35, שכמעט יש עליהן אופציות, אבל אין מסחר. המסחר שם הוא דליל מאוד, או שהוא לא קיים בכלל. למשל, מניית נייס, אין שום תנועה, דלה מאוד, אין שום מסחר שמצדיק את הפעילות הזו של האופציות על מניות מסוימות.